אני רוצה להגיד לך משהו, חיים שלי, תקשיב. הילד הזה, הוא לא יכול לצלם את עצמו עכשיו, כן? הוא הצלם. אבל זה החבר הכי טוב שלי. זה האיש סוד שלי, החבר הכי טוב שלי. זה אין משהו שהוא לא יודע שעשיתי, אני עושה או אני מתכנן לעשות. שתבין ברמה כזו שאני לא אוהב אותו, יש יותר מחולה ואוהב, אני מעריץ אותו. אני... אגב, כמו שאתה אומר, המילים האלה, השם ישמור לך בטוב, הנה, רבעים ארוכים, שהמלאך ששמר את יעקב, הוא ישמור אותו לעד, ואת כל עם ישראל, ואת כל עיני ישראל, וככה אני הרגשתי עם הבן שלי. הייתי מעריץ אותו, מעריך אותו, הוא תמך בי ועזר לי והרים אותי, וזה היה המזל שלי בחיים שלי. אני לא רוצה לבכות עכשיו. כן. הילד הזה, בתקופות הכי קשות שלי, הראשון שדאג לי, הראשון שהרים אותי, בתקופות שהוא היה בן 14-15, ועברתי תקופות קשות בחיים. הילד הזה לא עזב אותי שנייה אחת. זה ילד שאני יכול להגיד לך, זה לא אוהב, זה... אני מעריץ אותו. והוא... זכיתי שאנחנו... מה בן פורת יוסף, בלי עין הרע, בלי עין הרע, בן פורת יוסף, חוץ משינה אי אפשר להפריד ביני לבינו. גם בשינה אני נרדם לפעמים לידו, מדברים, יש לנו שיחות נפש כל יום, על בסיס יומי, ואני רוצה להגיד לך שאם יש מה שהקדוש ברוך הוא זיכה אותי, זה באמת בהכל, אבל ילדים ש... בדיוק בדרך לכאן דיברנו על הורים וילדים, ובדיוק מה שאתה אומר, אני... הוא לפני 3 חודשים התחיל לצאת לפגישה, שידוך עם מישהי, ושאל אותי לפני, התייעצתי כמובן, הוא ילד שלא עושה שום צעד בלעדיי, יש בינינו הסכם, אנחנו לא עושים דברים אחד בלי השני, כל ביחד. אתה לא מאכזב אותי, אני לא מאכזב אותך. אתה לא עושה בלעדיי, אני לא עושה בלעדיך. עושים בהסכמה משותפת. זה החברות בינינו. ולפני חודש, ישבנו אחרי חודשיים שלו ביחד, ישבנו בסמבוסלה, זה סמבוסק בחדרה, וישבתי עם הזוג המתוק הזה, האישה שלו שתהיה בריאה לעתיד בקרוב. אמרתי לה, למה לחכות? אני, כן, הוא צעיר, אבל אני כבר בגיל 17 רציתי להתחתן. באמת. אמא שלי זרקה אותי מהבית, אבל רציתי להתחתן מוקדם. ורציתי ילדים, כי אני רציתי להיות אבא. רציתי לגדול איתם ביחד. אני לא רק שלא מצטער על זה, אני הכי שמח בזה. ובמיוחד הילד הזה, שהוא חבר אמיתי. זה הוא לא מביא לי משהו ואוסף. הוא מביא לי משהו ושמח, והוא עושה באהבה. זה ילד שמאחל אותו לכל אחד בעולם, לאבא. ואני, זה מה שאני אומר לו, תחתן מוקדם. תראה איך אני ואתה גדלנו ביחד. תראה איך אני ואתה, ההפרש בינינו 20 שנה, 20 וקצת שנים. אנחנו חברים, רוצה שככה תהיה עם הילד שלך, חבר איתו. ובדיוק דיברנו בדרך על זה, על להיות הורה, על להיות אבא. להיות אבא זה לא להביא את הילדים. זה לא להביא אותם. להיות אבא זה לחנך, לגדל, לתת להם חום, אהבה, חינוך, יחס, ולהשלים להם את כל מה שחס ושלום לא יחסר להם. ובדרך דיברנו על זה, ואמרתי לו, למה לחכות? למה לחכות? הרי למה? למה לתת לעץ הרע להתגבר חלילה? לא, ברור שהוא לא... ברור, בן פורת יוסף, הילד שלי... אתה יודע מה אני תמיד אומר לו? הנה הוא פה, איזה שני דברים... אני תמיד מחנך אותם להיזהר ביותר, ואני אומר להם, תיזהרו ביותר בזה. מי שלא נזהר בזה, לא יהיה לו מזל בחיים, לא יהיה לו טוב בחיים. אמרתי לו, כל מה שהקדוש ברוך הוא היום שם אותי איפה שאני, במיוחד היום ספציפית ליום הזה, איפה שנמצא היום, במקום הטוב שנמצא היום, במקום השמח והמאושר שנמצא היום, איך אני תמיד אומר לו, מה השני דברים, תגיד חיים, מה השני דברים שאני מגיל קטן אומר לו, מה השני דברים שאף פעם אל תהיה עקום בהם, מה הם? נו תגיד, נו. אי אפשר לצלם אותו, איזה חבל. תמיד אני אומר לו, מגיל קטן,
תיזהר בעניין של קודש, קדושה וגזל. אף פעם אל תיגע מה שלא שייך לך. אף פעם אל תיגע מה שלא, אל תיגע במה שלא שייך לך. אל תיקח מה שלא שייך לך, אל תיגע מה שלא שייך לך. אף פעם אל תשקר אנשים. מגיל קטן אמרתי להם, אם יהיה פעם שאני אתן לכם מכה, או אני ארים יד, זה או כי התחצפתם, או כי שיקרתם, או גנבתם, או לא אמרתם תודה. כל היתר תקבל אפס במבחן על העיניים שלי. לא יודע מה, נכשלת במה על העיניים, אבל בעניין של קדושה וממון, זהירות. לא תיזהר, אוי ואבוי לך. בבית הזה לא יגדלו, לא גנבים, לא שקרנים, לא רמאים, לא נוכלים ולא עקומים. וברוך השם, משתבח שם עולם. בואי אליי. איך אבא, איך אתה מרגיש? איך הילדים לכולם בעיות ואתה כזה רגיש? אבא, מה איתך? אתה צריך חיבוק אולי שתדע שאתה מלך. מה איתך אבא, איך אתה מרגיש? לא שאלתי כי אתה הכי חזק אבל הכי רגיש. אבא, מה איתך? שתדע שאתה אבא הכי טוב בעולם. איך אומר לי באוזן? אל תעשו לי את זה יותר. אל תעשו לי את זה יותר אבא, כפר העולם. זה החבר הכי טוב שלי. הכי חזק אבל הכי רגיש. אבא, מה איתך? אתה צריך חיבוק אולי שתדע שאתה אבא שלי.